הזה הוגלם, והזדמנות בשבילנו לראות מה קרה כאן. מרדונה מקפיץ את הכדור הזה. איזו עלייה של בטיסטוטה. מרדונה מלטף את הכדור והכדור את הקורה. בוני לא יכול היה לעשות שום דבר. הזדמנות ראשונה לגבריאל בטיסטוטה בהופעה 32 שלו במדי הנבחרת הארגנטינית. ניבאו לו עתיד גדול מאוד באירופה לגבריאל בטיסטוטה. אתם זוכרים אותו, צמד חמד עם לטורה. עין רואה, הנוכחות שלו על המגרש משפיעה על כל החברים שלו, ואני הייתי רוצה לראות את ארגנטינה בלי מרדונה, ואז לעשות את ההשוואה, האם הם יכולים בלעדיו או שהם תלויים אך ורק בו. כילד בחבורת הסבוליטס התגלה מרדונה על ידי מגלי הכישרונות. בן 16 הוחתם עם כל הקבוצה שלו לארגנטינוס ג'וניורס ועלה כמחליף נגד קורדובה. בן 17 הופעת בכורה בנבחרת, אבל ב-78 החליט המאמן דאז שהוא צעיר ולא מנוסה. אז מתאוס קרה. הכדור של פלפו עכשיו. שיהיה קצת חזקה מדי לבטיסטוטה. כבר בא לקבל את הכדור רדונדו. ומרדונה, מהר למסור, מסירה טובה מאוד. בסופו של דבר, המסירה, והצירה טובה, והכדור בפנים. בטיסטוטה. ישר לידיים של גויקוצ'יה. בארגנטינה צועקים עכשיו גול! גול, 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 גול. וכאן אצלנו אומרים, אוי ואי. איפה הייתה ההגנה שלנו? הכניסה לרחבה הייתה חשודה. אותו כנף ימין של אלון חזן, שאלת אותי מה קורה, בבקשה. הבלם האחורי קלינגר מנסה. עושה שם עבודה טובה צ'מות. מה זה עושה צ'מות בהגנה שלנו? שניים. איזו בעיטה. בעיטה, ניסיון טוב של בוני, אבל גם בליגה השנייה של איטליה יודעים ממרחק כזה לרבוש. גבריאל בטיסטוטה ייקח, פותח את מסכת השערים. אנחנו מקווה שתהיה לנו כאן מסכת מעניינת. אולי גם בצד שני. 1-0 ארגנטינה. כדור שלו, פת בנים מגיע ראשון, מנקה את זה. נימני לא מצליח, מרדונה עם הכדור. הכדור מגיע ובחוץ. בטיסטוטה, לא יפה. הייתה כאן נגיעת יד של מרדונה. בטוח הייתה נגיעת יד, אבל רחוק מהשער, רחוק משילטון. אבל בכל זאת לרפי כהן גם לו יש מזל. כאן זה כבר אחרי הנגיעה, מרימים את היד, אבל שים לב, מסירה. ואיזו מסירה. או החלקה של קלינגר, הוא מפסיד את הכדור, וההקפצה הזו תחת הלחץ של בוני. רפי כהן. רפי כהן. רפי כהן נכנס לשחק. אמרת רפי כהן. חביבי. תשמע אותה בדקה 27. על כל המגרש רדונדו. עכשיו אבל בלבו. מבקיע מצוין השחקן הזה. מסירה לקניג'ה. ובפנים! בטיסטוטה, שער שני. הנה למה משלמים לשחקן הזה כל כך הרבה כסף. פנוי לגמרי בצד ימין, והכדור שלו כל כך חזק. רפי כהן יכול רק ללוות את הכדור במבט הורג, אבל הכדור הזה הורג. שער לנבחרת ארגנטינה, מספר 2 למספר 9. 2-0 של גבריאל בטיסטוטה. זה קניג'ה. זה מתחיל עם קניג'ה, והפעם הוא מוסר על הגבול של דיוק, והכדור חומק לו, חוזר אליו, ועכשיו חרזי, ושוב קניג'ה, שזה מגיע לבטיסטוטה. למרות שקשה לי להגיד את השם שלו, הוא עושה את זה כמו